שלום, שמי אבישי ממנרולה, הפקות וידאו ואינטרנט. אתם יודעים שפעם אמרו שתמונה אחת שווה 1,000 מילים? אז היום דברים כבר השתנו, ומעבר לתמונה יש כבר סרטונים, ומעבר לסרטונים יש את מהפכת האינטרנט, והסרטונים האלה יושבים באינטרנט, ובעצם אנחנו יודעים לעשות את מה שאתם רוצים שהם יעשו, שהם יביאו לכם לקוחות, שהם יביאו לכם אוזניים קשובות למסר שלכם, שהם יביאו לכם אנשים תורמים אם אתם עמותה, לקוחות אם אתם עסק, וכל עסק בכל רמה, אם זה עסק שהוא עסק מקומי, אם זה עסק שהוא עסק ארצי, אם זה עסק שהוא עסק בינלאומי, אנחנו יודעים להביא לכם באמצעות סרטונים ובאמצעות רשתות חברתיות את אותם קהלי יעד שאתם מחפשים אותם. אז אם חשוב לכם להעביר איזשהו מסר, אם חשוב לכם להגדיל את הלקוחות בעסק שלכם או למצוא לקוחות לעסק חדש, בין אם זה ברמה הארצית, בין אם זה ברמה הבינלאומית, אנחנו באמצעות גם סרטונים וגם עבודה נכונה ברשתות החברתיות יודעים לעשות עבורכם את המהלך. רוצים לשמוע עוד? אני אשמח לספר לכם עוד, ואני אשמח לבחון את הנושא של העסק שלכם ולהיפגש איתכם פגישה ראשונה שהיא לא מחייבת, וביחד ללמוד מה היכולות שלנו לתרום לעסק שלכם. מלאו את הפרטים שלכם כאן למטה, תיצרו איתי קשר, ואנחנו נתחיל ללמוד את הארגון שלכם, את העסק שלכם, ולתת חזון לעתיד וחזון ותוצאות. אז להתראות.